בשם השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. נודה לקדוש ברוך הוא שעושה איתנו ועמנו ניסים ונפלאות מדי יום, סייעתא דשמיא. ברוך השם על הפרשה וכן על השבת, מה אומר לנו גם תנא דאליהו וגם מה אומר לנו הרמב"ם בנושאים השונים הכולל שבת, סייעתא דשמיא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. יציאה של צדיק ממקום למקום אחר, כאשר צדיק יוצא ממקום פלוני יש דעיכה כלשהי, למרות שעדיין יצחק אביו חי, אבל יעקב לא שזה אחד יותר גדול מהשני, אבל אנחנו יודעים שיעקב הוא בחיר האבות, שממנו אנו באנו, וברוך השם יצאו השבטים, השתבח שמו, ברוך השם. והוא אומר כאן יציאה ממקום למקום, אפילו שהלך לחרן ששם נמצא לבן הארמי הרשע. בכל אופן איפה שהולך הצדיק באים איתו דברים טובים. יש גשם, אם הארץ הייתה שכונה יהיה גשם, המעיינות עולות, מים בשפע. האיראנים אפילו הם מתפללים שיעקב יגיע לשם, לכן הם רוצים את מערת המכפלה, את ארץ ישראל. הם אומרים, אני אומר את זה ככה בתחילו ורחימו, הם אומרים היהודים לא כל כך יודעים את ערכו של מקום, לא כל כך. הנה ויתרנו על מערת יצחק אבינו, סוגרים אותו כמעט כל השנה, פותחים לנו רק כמה ימים בחג פה, חג שם, ביום פטירת יצחק וכולי וכולי, אבל הפכו את המקום למסג'ד ואנחנו שולטים במקום. ויפגע במקום ויעל שם קיבה השמש, ויקח מאבני המקום וישם ראשותיו וישכב במקום ההוא. אומרים ויצא יעקב על ידי שבשביל שרעות היו בנות כנען. איך זה מתחבר לשידוכים ולבניית הבית. אדם שרוצה שהוא צדיק, רוצה שיהיה לו בית בקדושה, תמיד צריך לדאוג שתהיה לו בת זוג, אישה שיתחתן איתה, בת קדושים. כי אנחנו יודעים שהבית יש לו ערך גבוה מאוד, כאשר יש לאישה קדושה מיוחדת, אשת חיל מי ימצא, ורחוק רחוק רחוק מפנינים. מכרה בטח לב בעלה ושלל לא יחסר. הנה אומרים, ראה פה רש"י אומר, הלך עשיו אל ישמעאל בגלל שראה ששלחו את יעקב לחרן לקחת אישה משם, לא מבנות כנען. מה עשה עשיו? וכתיב וירא עשיו כי ברך יצחק את אביו, משגמר חזר לעניין הראשון, חזר לסורו. לא היה צריך לכתוב אלא וילך יעקב חרנה, למה הזכיר יציאתו? היה צריך לכתוב
וילך יעקב חרנה. אלא יציאה זה עניין אחר, יוצא מנקודה כלשהי והולך לנקודה מסוימת. אנחנו נתרכז ונביא בנושא הזה, מעשי האבות מלמדים אותנו הרבה דברים, איך אנחנו צריכים להתנהל. יציאה, כשהאדם רואה שיש לו במקום טומאה, בשכונה, באותו עיר, אפילו בבית, לא עוזב, אלא בורח. פשוט מאוד. אין לו אלא ללכת רק למקום של קדושה. לדוגמה, אם אדם יש לו בית כנסת ויש שם מדברים ועושים צחוקים, וההנהלה לא עושה חשבון, והיא שותה איתם ערגי וגילה ועוד כל מיני, ומביאים כל שבת שקיות, שקים, לעשות אתנחתא מיד אחרי ההפטרה, גמרו, כולם הולכים לבית המשתה, שותים ומהוללים שם. כן, עושים גם לפעמים קידוש, יום השישי בכל שמיים וכולי וכולי, אבל השם רחם, וגם בתפילות, רואה שהמקום שם לא מתאים, פשוט בורח מהמקום, עוזב. ואם יש שם מורי, גם כן, רב בבית כנסת ולא מדבר, גם עוזב מהר מאוד, בורח גם כן. לכן אנחנו אומרים, גם לגבי בית, הנה יעקב אבינו עזב את אבא ואמא, הוא היה יושב כל הזמן בבית מדרשו, שם עבר. יעקב אשתם יושב אוהלים, איזה אוהל? אוהל של תורה, כמו שכתוב אצל שרה אימנו, שאלו המלאכים את אברהם אבינו עליו השלום, איה שרה אשתך? ויאמר הנה באוהל. אז איפה שיש אוהל יש קדושה, יש לימוד. שרה הייתה מגיירת נשים, והייתה עושה במצוות, היא לא התעסקה בהפרשות חלב ועשתה מזה כסף. לא, מה פתאום. אם הייתה הופעה ועושה משהו והייתה אומרת לה ברכי, והייתה אומרת לי מי יברך, אומר לה קדוש ברוך הוא, מי שהביא את זה, לא אני. והאישה עם ברכה, אשריה ומה טוב חלקיה, זכתה שרה אימנו לנשים צדקניות, ברוך השם. ואם היא לא ברכה אותה אישה, אומרת לה, שלמי. מה הייתה תשלמי? אין תשלום אלא ברכה. ולכן אנחנו אומרים, בסייעתא דשמיא, שהנושא של הנה באוהל זה מקום של קדושה. זה משתייך ויצא יעקב. יצא בריצה מהר משם. כי יש שם עשיו, רשעותו, מלא עוונות, מלא חטאים. אחיו, אפילו שההורים שלו היו שם, מה יעשו אם לא יזרקו את הילד? כי הם לא ידעו את מעשיו, רק רבקה ידעה. והיא חיכתה מה שהבעל יגיד. בעל לא ידע, יצחק לא ידע, הוא היה סומה. הוא היה מלסתם את הבריות, אז גם את הוריו. והיה שואל על מעשרות, על דינים, על כל מיני דברים. הראה בפני יצחק אביו שהכל בסדר והוא כשר. שיחק אותה. זה כמו אנשים היום מזמינים אותם הבית בשבת,
ואז הוא שם את הרכב 1.5 קילומטר. איך הגעת? הוא אומר, לא הייתי צוף פה עם משפחה בשבת, פשוט לא היה מקום, אז באנו ברגל. מלסתם את הבריות. או שבא עם כיפה בכיס, מתכונן, הוא יודע שהוא זה, ההורים שלו שם צדיקים, שומרי שבת, שומרי חג, שומרי תורה. אז הוא בא עם כיפה לה, ויש כאלה הרבה. גם אנשים שמתגרשים, אז יורדת להם, רוחניות יורדת, ממש לגמרי, עד כדי פשע ורשע, עד כדי חילול שבת, השם רחם. פריוצות וצניעות, אם זה גרושות, אם זה לא כולם, אבל יש הרבה, אנחנו מודעים לזה. יש בתים שגידלו בנים, בנות, יהודים כשרים, בסוף ירדו מהדת. בסוף עזבו את הבית כדי לא לקלקל כל הבית. אין ברירה אחרת. ובאים כמיל שבת לחג עם בגדים צנועים וכאלה וכיפות וכל מיני כאילו הצדיק חזר. לפעמים אם אתה בא אליי תתנהג כמו בבית. אבל אם יש מנהג כזה קבוע של פורעניות ונשים וגברים שלא שומרי שבת, או שומרים ככה בחפיף, והאדם הזה שומר תורה ומצוות, השם ירחם. ידוע מה התוצאות בסוף יהיו. זה מלסתם את הבריות, משקר את הבריות. אז ויצא יעקב, לא היה צריך לכתוב אלא וילך יעקב חרנה. ולמה הזכיר יציאתו? אלא מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם שבזמן שהצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. שהצדיק נמצא במקום, אז הודה, זיווה, יש זיו, יש הדר, יש הודאה לקדוש ברוך הוא. וזה מה שהוא אומר, יצא משם הצדיק, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. כן, עושים קידוש, אוכלים שם ברכות, זה. אבל אין הדר, אין. מרגישים את הקדושה, אינה. ואין זיו. זיו קדושה. מה זה זיו? מרגישים. הנשמה יתרה נמצאת בשבת איתנו. אז היא מרגישה, היא בוכייה, היא בורחת. היא רואה שיש רשעים באזור, היא בורחת. וכי מה חשבתם? אם אדם מזמין אורחים או כל מיני כאלה ואחרים, יודע שהם לא משהו. אמנם יש דרך שלא, איך אומרים, כדי שלא ירחיק אותו לגמרי, אבל אין ברירה, הוא ירכיב את כל ארגז העגבניות. אם יש עגבניה אחת רקובה, היא נתרכבת. ואם יצא הדרה, יצא זיווה, יצא הודה. כמו שהוא אומר, וכן תצא מן המקום האמור בין עומי ורות, כמו שיצאו מאותם מקום, גם כן אותו מצב היה. וישם ראשתה וישכב במקום ההוא. הוא שכב במקום של קדושה. ויחלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים. והנה השם ניצב עליו ויאמר, אני השם אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק. הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך. תדעו לכם שיצא יעקב, שזה בחיר האבות, שממנו אנו הגענו לשרשרת מאברהם, יצחק, יעקב ומהשבטים, שבטיה. יצא יעקב מבית אביו ואמו, הבית היה בדאון. הייתה הרגשה שהצדיק הלך. אפילו רבקה שהיא צדקת, הרגישה. וגם יצחק הרגיש
ראה ריח בני כריח השדה, גן עדן, ריח גן עדן, אמר לו. כשיעקב בא לקבל את הברכה, ואומרים שזה לקח אותה מעשיו כי הוא מכר, הוא אומר, אם מכרת בכורה, אז מה יש לו מהברכה? מה יש לו? אין לו שום דבר. אם אדם אומר תאולה, הוא היה זכאי לקבל את הברכה. למה? כי ברגע שבא עשיו ואומר לו, הלעיתני נא מן האדום, האדום הזה, ויאמר, בכור נא לי בכורתך, וישבע לו. זאת אומרת, יעקב עכשיו הוא הבכור. זאת אומרת, הבכור צריך לקבל את הברכה. וזה מה שהיה. מי שחושב שזה הייתה גניבה, יש לו טעות. כי ממילא רבקה ידעה שהוא מכר את הבכורה. אמרה, מה לזה הרשע? שאפילו בני, שמלסתם את הבריות, יקבל ברכה. והצדיק שעכשיו, הוא עכשיו הבכור. האמת מלכתחילה הייתה מחלוקת, היו דברים שאמרו במדרשים, שכמו שפופרת, אם אני שם כדור בתוך שפופרת אדומה, ואחרי זה אני שם כדור כחולה. באופן טבעי, מי יוצא ראשון? הכחולה. ולאחר מכן האדומה. זאת אומרת, מי שיצא השני, זה היה יעקב. אבל הוא נכנס ראשון. ככה זה הפוריות שהיה חישוב של המדרשים. למעשה, יעקב מלכתחילה היה בכור. אבל אם הסתכלו מי יצא ראשון, כתוב ויחז יעקב בעקב עשיו, שלא נתן לו צר, אומר לו, אני רוצה ראשון, אני הראשון בכור. מה אתה עכשיו רוצה לקחת לי? ואני אומר לכם, זה מתקשר עכשיו לירושות. אנשים אומרים, אני הבכור, מגיע לי יותר מכולם. כן, אבל אתה צדיק או רשע? גם אם קבל בית שלם ומגרשים והכל, לפי מה שהולכים לפי התורה, שהוא מקבל חלק גדול. אז מה, אתה צדיק? ואם אתה רשע, מה אתה לוקח איתך? למי? לכן יש עניין שאומרת, באחד המדרשים שאומר, אם יש בן צדיק ויש בן שהוא רשע, או לא שומר תורה מצוות, הבן הצדיק מקבל, על פי דין תורה. למה? למה זה קורה? לא בגלל שבא לו, לא בא לו, ההורים רוצים או לא רוצים, כן רוצים, אלא פשוט שברו מזכה אבו. הבן מזכה את האבא. אני עכשיו לא מדברים על האמא, כי היא חלק בלתי נפרד מהאבא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ידוע. כמה הפרשה הזאת מביאה אותנו לדברים שאנחנו למעשה למדים מהם בחיינו, איך לנהל את הדברים דרך התורה הקדושה. ואנשים מוציאים ספרים על גבי ספרים על כל קטע, על כל פסוק, על כל תרגום. ויושבים חכמים ודשים בזה. מה הלימוד בגמרא שאנשים יושבים כל היום ודשים? ולומדים וכו' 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 וכו'. למה? על עניינים כאלה, דשים, ומה אומר אביי, מה אומר רבא, מה אומר רבי חסדא, ברוך השם. אשרי יושבי ביתך, עוד יאללה, לוחץ סלע. אנשים, אנחנו יודעים שיש כיום מתעוררת בעיות גדולות מאוד בנושא של ירושות. כל אחד מרגיש שהוא הצדיק הכי גדול, והוא מגיע לו הכי גדול. לפעמים ההורים, אין להם ברירה. הם נופלים לזה. למה? הם יודעים שאם ייתנו לזה ולזה, אז זה יבולע להם. מסכנים ההורים. אני זוכר מצבים, שמעתי מאיזה משפחה,
ששמעו שהאימא או האבא, האימא נשארה אחרונה כמה שנים, באו הבנות מאחורי הקלעים, ישבו אצלה ואמרו לה, אם את לא תרשמי אותנו חלוקה שווה בשווה, והיה בן אחד אולי שם, אז אנחנו לא נבוא אלייך. איום. אוי לאותן רשעים. איך באים בשביל הכסף. זה רצונו של ההורה. הוא יש לו את החשבונות שלו, הוא יודע מי יזכה אותו. ברום מזכה אבו, הבן מזכה את הבא, את ההורים. אין להורים אלא רק הבן, אם הבן הוא תלמיד חכם, לא חייבים להעיף אותו. אז על אחת כמה וכמה, אני אומר דברים שהם מדאורייתא. ואני חושב שגם בנושא הזה יש רבנים שיגידו בגלל שלום בית, מה שלום בית, אבל יש בעיה. יש עניין של ברא מזכה אבא, אם הבן צדיק, והוא לומד תורה, כל הזכויות, גם אפילו שאחרי נפטר, האבא או האמא, יש לו זכויות. מה אחרים יעשו מזה? דוגמה, הבנות, או שיקומו עכשיו על הדברים האלה, ויגידו, מה פתאום, איך הוא אומר? אבל מה לעשות? זה התורה שלנו, מה לעשות? יש אפילו דעת תורה, אם המשפחה היא זה, עושה שאלת זה, לא צריך לשאלה, מה שהאבא החליט ככה זה. נותנים לבן שעוסק במצוות. כי למה? אם ההורים עולים לשמיים אחרי 120 שנה, מחזירים את נשמתם לבורא, אז יש מי שיתפלל לתקן את מעשיהם. והתלמיד חכם הזה, הבן, יושב בתפילות, עושה לעילוי, עושה תפילות, עושה הדלקת נרות, עושה לימוד, עושה הכל, עולה לאבא ואמא. ומה אחרים יעשו? הם נותקים מהיהדות. מה יקנו לו? עוד עץ, עוד אשרוח השם מרחם, עוד מעט. הנה, תראו את החניות התפרצו עכשיו, אוי לנו ואוי לנשמת, איך מדינת ישראל, מדינת היהודים, מסכים על הדבר הזה. לא יאומן כי יסופר. עצי השוחים וכל מיני זה, וראשי עיריות מאירים את זה, למה זה פוליטי? אבל אנחנו חוזרים, ויצא יעקב מבאר שבע, לא היה חשבונות כאלה. יצחק מברך את יעקב, כי למעשה בפועל הוא היה הבכור. הוא נכנס ראשון למעי אמו. אז הוא זכאי, הוא הבכור. ולכן הוא אומר, זה מביא אותנו כיום להרבה פרשנויות במשפטים, בשנאת חינם. אדם יודע, כשיש בעיות בנושא של ירושה, השנאה היא גדולה. הרי שניהם באו מאותו רחם, מאותה אימא, מאותה משפחה. לימדנו שם בנושא של יוסף ואחיו, על מה? על כתונת פסים. נלמד בהמשך. עוד בתקופה של יעקב אבינו, בנו, השבטים. ואמרו נהרוג אותו עד כדי כך. ומאת השם הכל סובב, שהוא היה חי והיה מלך. אבל עד כדי כך השנאה גדולה היום, כמה צריך להתרחק ממנה מאוד מאוד. כי האדם, בדרך כלל אנשים כבר מקבלים את הירושות בגיל 50, 60, ככה. זהו, כמה כבר שנים נשאר לו? כמה שנים? מה, יש ביטוח? מישהו יישאר יותר? גם אם הוא יעשה ביטוח במנורה או ביטוח בכלל או בכל מקום. אין דבר כזה. הביטוח זה התורה הקדושה. למען יאריכון ימיך. מי שמאריך ימים זה אחד שעסק מצוות כיבוד הורים, כיבוד אבא ואמא, ולא סתר את דבריהם, ולא חלק עליהם, ועשה את מה שהם מבקשים.
זה אחד שיאריך ימים. אבל אם יש עניינים אחרים אישיים, הרי חשבונות שמיים, אנחנו לא יודעים. ולכן אנחנו אומרים שיעקב, שהיה בחיר אבות, ניתן לכתוב ספרים על גבי ספרים בנושא של יעקב אבינו. איזה עוצמות. הוא הולך, לאן שלחו אותו? לא תיקח מבנות כנען, כמו שנאמר ליצחק, כמו שאברהם אמר לאבימלך, אליעזר, סליחה. אני העבד שלו, שלא תעיז, אל תשיב את בני שם, אל תשיב, תחזיר אותו מהר, מקום אחר. רק מבנות כנען, צדיקות, מבנות המשפחה. אנחנו רואים כמה זיווגים שייכים היום להתחתן, הרי הם התחתנו אחד במשפחה של השני. בני אחיות, אחייניות, בני דודים, דודים, וכולי וכולי התחתנו. זה המצווה לעילה ולעילה. זה מה שהיה גם בימי אבותינו, יהדות תימן. הוא בן עמי, בן עמתי, בן ג'דתי, זה ככה היו מתחתנים. וככה היו שומרים על בית כשר וטהור, למעשה. בדרך כלל. והיה מצב שגם כן בנושא הזה שההורים היו מחליטים, זה שלך, למה הראייה שלהם היא מקיפה. לא שהמחותן או המחותן, הכלה או החתן, המיועדים, הם לא יודעים, הם יודעים. אבל היום בגלל ההתדלקות, נדלק, ראה אותה, וואו, נדלקתי. הוא נדלק, אבל זה נכבה, יבוא מכבה אש ויקבה אותה, ואחרי זה תוהו ובוהו בחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, השם רחם, איזה צרות צרורות יש לנו. כמה בתים נעקרים. נעקרים זה מהיהדות. אם הדוגמה, הגבר חזר בתשובה, האישה ראתה שזה לא מתאים, יאללה, בגלל יהדות, לא בגלל דברים אחרים. היום הרבה זוגות עוזבים ופורשים רק בגלל שרבו על הכבל. הכבל של המחשב, זה רק דוגמה אני נותן. על הבלי עולם, לא על יסודות. אני מדבר על הזוגות הצעירים, המבוגרים כבר, הם בדרך. השאלה מה יקחו. והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך עד אשר עשיתי את אשר דיברתי לך. אז הקדוש ברוך הוא פה נותן לו הבטחה. פה הוא חולם יעקב, זה לא חלום. מי מתגלה חלומות טובים? רק לצדיקים. וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים. איזה עניין גדול. כבר הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו. מה אתם חושבים, שהוא יתגלה לאחד שהוא לא שומר תורה ומצוות? שהוא אוכל נבלות וטרפות? שהוא הולך לחתונות שם שיש שם פריצות, זנות ופשע? שהקידושים, שעושים קידושים מיד, אני לא יודע אם זה קידושים, השכינה בורחת. רואים את הכלה חצי פלג, ערום ועריו. לא יאומן כי יסופר. והרב, עם המגבעת, עם הזקן, מברך, מחזיק את הקידוש, עין אחת שמה ועין אחת על הכוס, שלא יישפך. והוא מתרגש. אוי לנו, מי יכול ללכת לעשות קידושון כאלה? דור חצוף, דור פרוץ. אני לא אומר לכולם, יש קידושים קדושים צדיקים ששואלים לפני זה איך החתונה תהיה, מי יהיה על הבמה, האם הכלה תהיה פרפקט, האם יש שם אוכל גלת קושר? לא, גלת, כמו כתוב גלת לכולם, אבל גלת קושר באמת.
אוכלים שם לא נבלות וטרפות. סעודת מצווה, שהכל כשר. האם יש שם ריקודים מעורבים? מי הקהל? מי השגחה? אז אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא יתגלה לכם בחלום, כמו יעקב אבינו, והבטיח לו, ראה צדיק פת, ויצא, יצחק. ואלה חרנה, יצא. איפה שיש רשעים, אבא ואמא אין מה לעשות. הלך משם. הוא הלך בצער. אבל הקדוש ברוך הוא קיבל פן, אומר לו, אל תדאג. אני איתך חבובי, אני איתך יעקב. והנה ניצב עליו ויאמר, אני השם, אלוהי אברהם. ואלוהי יצחק. הארץ אשר אתה שוכב עליה, אתה ישן עכשיו בחלום, לך אתנן. איזה הבטחה אלוקית. מי לא היה רוצה שהחלום שלו יתגשם? היום אנשים קונים, הולכים להתחתן, לא יודעים איפה יגורו. באוהל, שנה אצל ההורים, שנה אצל הדודים, שכירויות, צרות. אנחנו יודעים שאם אנחנו באמת הולכים בדרך ישרה, בדרך תמימה, בדרך אבותינו הקדושים, לא צריך לדאוג. הקדוש ברוך הוא נותן שפע. מי שהאכיל את בני ישראל 40 שנה במדבר, מאבן הביא להם מים. 40 שנה, אבן. לא מהעירייה ולא מטבריה. אבן, מים זקים. התגלגלה איתם. מישהו רצה לשתות, רק התקרבו לסלע, שכבר יוצא מעיינות. מן. מי דאג? היום אנשים הולכים בסופר, זה עולה, זה יקר, זה מקולקל, זה לא טוב, זה פתוקת, זה כן פתוקת. מי צריך את כל זה? מי צריך? צרות, זה נרכב, החלב מגיע, צריך באוטו, ואין אוטו, ואין זה. וכל מיני סיפור, רק לדרך שהמזון שלנו מגיע לבית, זה צריך ממש לנגב כמה כוסות של מים. ואם בכלל איך הוא הולך לסופר? במה? במי? מי ייתן לו? מה ייתן לו? כמה קיבל? נשאר לו כסף? הוא גמר את החודש? אשתו עובדת? לקח הלוואות? באפור, בשחור, בצהוב? השם מרחם. יעקב אבינו מבטיח לו, צדיק. אל תדאג, לך אתננה, ולזרעך. זה בתנאי כמובן, אנחנו מקיימים תורה ומצוות, על זרעך זה אנחנו. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. זה בתנאי שהיינו כמו אברהם, כמו יצחק, כמו יעקב. אבל כשזה לא קורה, מה הסיבה שייתן לנו? מה הסיבה? ופרץ ימה וקדמה צפונה, איפה שתלך? דרומה, אין תל שבע, אין בדואים, אין שום דבר. הכל ריק. הכל שלך, תעשה מה שאתה רוצה. ואנחנו יודעים איפה שצדיק הולך, כבר עוד לפני שבני ישראל נכנסו למצרים, עוד לפני שפע, צמחייה, פירות, עצים שהיו יבשים ולא התבשלו, וזה הכל הבשיל. מעיינות, עשב, בר, חיטה, שעורה, גפן, הכל היה בשפע. איך שהולך כאילו מתעוררת האדמה, ארץ זבת חלב ודבש. לא יאומן כי יסופר. אז מה, איפה נהיה? בכיוון של יעקב או בכיוון של השם ירחם? מה? הרי אדם עובד, חושב שנדני את כל הפרסומים היום. אני רואה בפרסומים שרואים אותנו בזה. תדעו לכם, נובמבר, דצמבר, זה חודש המבצעים.
זה עוד שקר, שיקרא בעלמא. עלמא דשיקרא. תדעו לכם, הרבה חנויות הולכות לסגור. והם רוצים להעיף את הכל. שאריות, הכל, הכל, הכל. מחיר חיסול, לא יאומן. ויש כאלה גם רוצים לפרק מחסנים. ותראו את הפרסומות היום, משקרים אותנו. הם קנו את זה בשקל. אני אומר לכם, אתם יודעים כמה עולה חלב? בדקתי בעולם, עשיתי בדיקה, חלב, שאנחנו משלמים מעליו פה, כאילו, אז לא מאושר ולא ויטמינים, כאילו, חלב, מים, 2-3%, 7-8 שקל. איפה, מה מוכרים בפיליפינים, בתאילנד, במקומות באסיה, בעולם בכלל? 2.8, 2 שקל ו80 אגורות ליטר חלב. 2.80. אנחנו עוד נדבר על זה בהרחבה במקרים, וזה הכל בעוונותינו רבים. יוקר יאמיר. כתוב, בעקבתא דמשיחא, יוקר יאמיר. יש כסף, אבל יהיה קשה, קשה. יש כאלה שאין להם במקרר שום דבר. תפתחו את המקרר, השם ירחם, אתם לא תאמינו. אני אומר לכם. בושה. אני לא יודע למה מפעילים את המקרר בכלל. אם מגיע מזון הבית, הוא כבר, זהו, נעלם. ילדים הולכים עם פרוסות, שנותנים חינמים, של החסד, עם מרגרינה, בסוכר. וזה מה שהולכים. יש כאלה ילדים, רחמנא ליצלן, אני אומר לכם את האמת, שמדברים כל כך הרבה על המגזר החרדי, לוקחים את תמתיק. שמים בו כל מיני בגדים בפנים, כאילו זה. והילדים בזמן האוכל שזה, הם יוצאים החוץ שלא יתביישו. עד כדי כך. ואנחנו רבים על כל מיני דברים, הבלי עולם. על שטויות. על ציפויים, סקירות, על ריהוטים, זהו. אומרים, הכסף שיש לאדם הוא לרעתו. ככל שהאדם יוצר צובר כסף, כמה שיש לך, מה שצריך, כן. אבל הכסף הוא לרעתו, על זה ילחמו, ועל זה ירשות, ועל זה בלגן, ועל זה קונה וקונה ובתים וקונה. לא מספיק לו, אני רואה פה אנשים כבר ב-60-70 עושים פינוי-בינוי, נאלצים כנראה, אבל אני לא יודע אם יזכו להגיע לבית. לא יודע. ואנחנו ממשיכים להגיד, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל, זה הבטחה אלוקית ליעקב אבינו, כמו שהבטיח לאברהם וליצחק. והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך עד אשר עשיתי את אשר, אני לא עוזב אותך. לא מספיק שהוא אומר לו, אני אתן לך, אני אענה לך. הוא אומר, אל תשכח, אני לא עוזב אותך, אני צמוד אליך. צמוד אינדקס. למה? כשראו מצרים, להזכירכם, כשראו במצרים את ההלוויה של יעקב אבינו, שהשביע את יוסף, אל תקבור אותי במצרים, אלא אל אבותיי, והבטיח לו. ואז שאל לו מצרים, מי כל כך הענק הזה? זה רועה צאן. אמרו, הוא קיים את התורה, הוא הולך כמו ספר תורה. ויאמר כסופר, אדם במיתתו, אחרי 120, או מתי שיוחלט עליו, תראו מי הולך להספיד אותו. תראו, יראה השם, או אחרים. וזה סוג האדם. זה סוג האדם. וגם אם אדם השאיר צדיק, יצא לו בן חוזר בתשובה, צדיק שהיה בחור ישיבה ולמד ועזב הכל ונטש והחליט להקים בית וזה, אז גם שמה תראו. למה?
זה הזרע של אותו אדם. אחרי שנפטר, בא לבאו. אנשים מהישיבות, מהכולל, באים לכבד את הגרעין, את הגלעין שיצא מאותו אדם שהלך והלך לכיוון תורת השם, וקיים את התורה במצוות, והחליט לפרוש מהרשעות. או שהוא מילדותו, או שבבחרותו, ובנה עולם חדש, עולם של תורה. אז כל הצדיקים שבאים למדו איתו, באים ללוות את הצדיק, לזכות אותו. לתת לו כבוד על זה שהוא מכבד שיצא ממנו. איזה זכות. לאותו אבא שיש לו צדיק כזה, שבא, אלא מי יבוא אחריו? מי יבוא אחריו? אוכלי נבלות, רקדנים, זמרים. גם אלה זמרים פסולים. מי יבוא אחריו? בעלי הוללות. רואים. מהו כבודו של האדם? בסופו, מה תיקח איתך? שום דבר. רק מעשיך. ואם השארת בן צדיק שיתפלל עליך ויכול לתקל לך, לעשות לך עילוי נשמות. להתפלל עליך, אם זה את או היא. לא יאומן כי יסופר. פשוט מאוד. ויקץ יעקב משנתו. התעורר. יעקב קם. ויאמר אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. לשון פליאה. שאם ידעתי לא ישנתי במקום קדוש. עד כדי כך. איך ישנתי במקום כזה קדוש? איזה מחשבה, כי השינה היא גשמית, וצדיקים לא ישנו. כל פעם שישנו, גם כל התקופה שהיה אצל לבן, היה הוגה בתורה. כל הזמן. הרי כתוב שם. מה היה לו ביום, בשמש, בחום, בקור, אכלני חורב ובלילה קרח. צדיקים לא עוזבים. למה? יש להם תמיכה, יש להם ליווי אלוקי. מי שמתחבר לאבא שבשם, איזה פרשייה חזקה. אנחנו לא יודעים מה זה חומר שאנחנו יכולים לקחת איתנו רק מפרשה. זה לא רק סיפור. יש פה עניינים גדולים רוחניים, גם בזוהר הקדוש מדבר על זה, בתוך מבטח את תנו דמה אליהו, הנביא אומר, תנו דמה אליהו. פשוט לא יאומן כי יסופר. ואיך זה מתחבר לשבת. אנחנו אומרים בקידוש, אות היא ביני ובינכם, זה אות. השבת זה נופש. לא יאומן כי יסופר. וירא ויאמר מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. לא. לא יכול להיות שזה מקום סתם. זה שער השם. אם הקדוש ברוך הוא נגלה לאדם באותו מקום, מה יבוא שם? רק רוח קדושה. וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם ראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה, ויקרא את שם המקום ההוא בית אל. ואולם לוז שם העיר לראשונה. וידר יעקב נדר, לאמור אם אלוהים יהיה עמדי ושמרני בדרך אשר אנוכי הולכת ונתן לי לחם לאכול וללבוש. ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוהים. והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים. בכל אשר תיתן לי עשרן לך. איזה עניינים גדולים יש פה. לא יאומן. זה הודיה לקדוש ברוך הוא רק שהתגלה אליו בחלום. לא כשהוא היה ער, בחלום. אנחנו עומדים לנו בפני ניסים.
הבן אדם קונה בית, יש לו בית, הביא לו כסף, הביא לו ילדים, הביא לו אוכל לבית, הביא לו פרנסה, הביא לו תפקיד. ועוד הרבה דברים, הביא לו רכב מפואר. איזה הודיה הוא עושה לקדוש ברוך הוא? גורניש מתגורניש. שום דבר. שום דבר. כתוב, זה הודעה, זה זיבה, זה הדרה. איפה? איזה הודיה יש לנו? מה יש לנו להודות? למי? למה? למה אנחנו לא עושים את זה? יעקב אבינו מראה לנו, רוצים להיות שהמים יבואו אליכם, שיהיה לכם אוכל, שפע. אני תמיד מאחל לאנשים, כשאני פוגש, בעזרת השם, שתלך לעבודה בלי לעבוד, ותקבל שכר בלי לעבוד, בעזרת השם. לא צריך לעבוד, הקדוש ברוך הוא יזין אותך. וזה קורה. אנשים מפחדים, משקיעים, משגעים אותם ברשתות, השקעות, כיסאות, מזרונים, ג'ננה. ויש להם בבית, לא שאין להם. לא, זה יותר זה יותר זה, מתהפך, זה יותר זה. כל מיני קשקושים וקשקושציות. ואיפה יעקב ישן? וישם אבן ברעשותיו. אבן. איזה כרית. אדם חושב שהוא הולך עם כרית של זה פרדאי, זו אמינה או זה, אז הוא חושב שיקום, לא בלי קבר, או שיקום מסרו. ופה נאמר, מה אומר לנו תנא דבי אליהו על הנושא הזה של יעקב אבינו, בעזרת השם. והוא אומר, אכן יש השם, יש השם במקום הזה, אכן השכינה שרויה במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. דבר אחר, ואנוכי לא ידעתי, שהודיעו בחלום מה שביקש עשיו הרשע לעשות. באותו זמן שהוא ישן, הודיעו לו, ליעקב אבינו, גילו לו מהשמיים, מה עשיו הרשע רוצה לעשות לו. שביקש להרוג אביו ואחיו ולאבד 12 שבטים שהם עתידים לצאת ממנו. לא יאומן כי יסופר. הרי עשיו הרשע עד כדי כך, אנחנו מתכוונים, רצה, חיפש את ההזדמנות הראשונה להרוג את יצחק ואת יעקב, כי הוא ידע שמהם יקום עם ישראל. כי גילו לו, במקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. גילו לי יעקב שעשיו רוצה להרוג את אבא. וגם את יעקב, שלא יצאו ממנו חס ושלום השבטים, שבטיה, בני ישראל, זה אנחנו. וזה היום מה שקורה איתנו היום בדור הזה. רואים מה כל העולם רוצה לעשות. ואלה האחים שלנו כאילו, אחואנה, על אסלאם, בנצרות, בטראמפ, הוא מחבק אותנו. אבל הוא לא רוצה שאנחנו נמשיך להיות יהודים. הוא אומר, זה יהודים, צריך להרוג אותם. אם אני הורג אותם, הכבוד חוזר אליי. אנחנו יודעים שהשבת, אנחנו קיבלנו אותה בקדושה ובטהרה ביום השביעי, היום האחרון. גם אפילו בלוח של הגויים, של האסלאם, של הנצרות, יש רק 7 ימים. 7 ימים בשבוע. אז אצל האסלאם אמרו שבת תפוסה. שביעי תפוס. אז מה נעשה? אנחנו נעשה יום לפני. אז עשו את זה. יום אל-ג'ומעה, זה היום בערב. זה ערב שבת כאילו אצלהם, וביום שישי זה אל-מסג'ד, שזה עושים כל התפילות בצהריים, בירושלים.
זה תפילות, כל הבלגנים שהיה זה בשבת, ביום שישי, בסביבות 12-1, זה הרשות שלהם. מה עשו הנצרות? ראו שיום שישי, שבת, שביעי, תפוס אצל היהודים. ויום שישי, תפוס אצל האסלאם. אמרו מה נשאר לנו? זה יום ראשון. אז הנצרות עושים שבת אצלהם יום ראשון. תראו, במקומות שאתם תלכו לחוץ לארץ, בארצות הברית, או במקומות כאלה, ובכל מיני מקומות שיש נצרות שם, תראו יום ראשון זה שבתון אצלהם, שבת. אז לכן אצלהם זה 4 ימים. כי אצל היהודים זה שבת, בשביעי. ואצל האסלאם זה שישי, לא עובדים. במקומות שזה אין מה לעשות. אם שם יש מדינת אסלאם, אז אין מה לעשות. זה הכל סגור, הם אוסרים לעבוד בשבתות. ויום ראשון תפוס. לכן אומרים, בארצות הברית עובדים רק 4 ימים. על הפרנג'י. אצלנו 6 ימי בשבוע. והשביעי, שבת לקדוש ברוך הוא, היהודים. אז הם הקיפו אותנו. הם רוצים לפנות אותנו, שהשביעי יתפנה, אז הם רוצים להשמיד, להרוג, ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, כדי שהשבת תהיה שלהם. הם רוצים אותה. ופה הוא אומר, רצה עשיו הראינו, מגלה לנו פה אותו נדבר אליהו הנביא, מגלה לנו בספרו, שביקש להרוג אביו ואחיו ולאבד 12 שבטים שהם עתידים לצאת ממנו. דבר אחר, ואנוכי לא ידעתי, שעל כל אלו הדברים בעניינים יעצתני אמי לבוא לדרך זו, סדר אליהו רבה. ומי נהיגה אותו רבקה ממנו הצדקת? אם יש אימא צדיקה, היא מרחיקה, מנתקת את הרשע מהיהודי, והיא בורחת ועוזבת ונוטשת את המקום שיש שם רשעים. אבל אם יודעת שיש שם רשע והיא ממשיכה שם, אוי לה ואוי לנשמתה, מה יהיה לה למעלה? פה זה כלום. אז היא תשב, דיבורים, סרוקים, צחוקים, בידור, אוכלי, זה הכל קשקושים, אבל פני רשע אסור לראות. אפילו שזה בן, מה לעשות? אפילו שזה בת. בן שחוטא ועושה זה ורואים את פניו, זה רשע. יודעים מה עשיו הרשע? עשיו היה של יעקב. יצאו מאותה בטן של רבקה אימנו. ויצאו תאומים בבטנה. ותלך לדרוש את השם, אמרו, מה זה? אני הולכת לבתי מדרשות, אחד בועט, יעקב בועט. אני הולכת לבתי עבודה זרה, עשיו בועט רוצה לצאת. מה זה בבטני? איך 2 גויים? ויאמרו 2 גויים בבטנך, ו2 לאומים ממעייך יצאו, ומלאום יאמץ ורב ויעבוד צעיר. אפילו בתוך הבטן. לא בבית, עדיין בבטן. החשבונות של הקדוש ברוך הוא, והפריד 2 עמים, אדום ויעקב. איזה דרגות. אהבותך 7 שנים, כאשר מגיע יעקב ללבן, אנחנו יודעים שצדיקים היו עובדים, עבודה של תורה ומעשים טובים. למה? כשהגיע ללבן, המעיינות עלו, מים בשפע, צמחים, אוכל, שמש האירה במלוא זה, לא היה גשמי זעף, גשמי ברכה, הכל היה. אפילו הצאן והבקר שהיו חולים וזה, ורקים וזה, הייתה פריחה ממש בשפע, ילודה, בריאים, חלב היה חלב. וכשצדיק לא נמצא במקום, תראו, יש מקומות בסופר בארץ, שיש שמה, יש סופרים שבעל הסופר הוא מגזר חרדי, ותראו, זה הצלחה. לא אגיד שהכל שם 100%, אבל תראו, אנחנו לא רוצה להגיד את השם,
תראו, הצלחה יותר מכולם, והם משתגעים, יש אפילו סופרים שפותחים בשבת ועשו סופרים מחלקות לחרדים. כמו יש איזשהו סופר שר. הם פותחים, לא יודע אם פתוח בשבת, אבל לא מוכנים, הם מוכרים שם הכל מכל, אבל הם פתחו את יש שם כאילו לחרדים. כאילו. אני לא יודע אם זה שייך או לא שייך, אבל איפה שיש קדושה, איפה שיש בעל הבית יהודי, שהוא מחובר ליהדות, אני לא יודע מה דרגתו, אני לא רוצה להגיד שהוא צדיק, אבל אני לא יודע מה, לא מכיר את הבעלים, אבל אני יודע איפה ששם משדרים יהדות וכו', יש שם שמחה, יש שם פרנסה יותר, יש שם לקוחות יותר, פי כמה, יותר מכולם. אפילו בשעות השיא, יום חמישי, יום רביעי. תראו את החניונים. חניון זה מפוצץ, וחניון ההוא ככה. מעט. כמעט 20-30% ממה שיש במקום אחר. וכן הוא אומר, וירא השם כי שנואה עליה, בפני מי הייתה שנואה? בפני בעלה שהוכיחה אותו. ומתי הוכיחה אותו? כששימש עמה כל הלילה. והיה סבור שהיא רחל, כיוון שהיה בוקר, ראה שהיא לאה, אמר לה, בת רמאת, את בת רמאית, למה רימית אותי? אמרה לו, ואתה לא רימית את אביך? שאמר לך, אתה זה בני עשיו, ואמרת לו אני, וגם אביך אמר, בא אחיך במרמה, בשביל שהוכיחה אותו, זה היה סיפור, ידעו אותו, סיפרו אותו, אבל הם לא יודעים מה עומד מאחורי זה. למעשה, יעקב הוא היה בכור, כי הוא גם קנה את הבכורה, אבל אנשים לא מודעים לזה מה קורה בחדרי חדרים. רק סיפור שבא רעש, הצעקה, עשיו גדל, צעק, רמאי, בא אחי במרמה, לגנוב בכורתי ואת ברכתי לקח, וכו'. זה רשע, צועק. אבל זה, כשרשע קורא לו דברים כאלה, זה בגלל רשעותו. הכל משמעיה. כך נכנסה שנאה ביניהם, בין ותראה כי שנואה לאה, נכנסה שנאה ליעקב בפני לאה. לפי כך אמר הקדוש ברוך הוא, אתן לה בנים כדי שיהיה בעלה נכפף לה. למה? היא ראתה שבנים הביאה, אז הוא אומר יאללה, אין מה לעשות. דבר אחר, וראי השם כי שנואה לאה, ראה הקדוש ברוך הוא שהייתה עתידה להוציא בנים רשעים עובדי עבודה זרה. היא הייתה מעשיו, הרי הייתה צריכה להתחתן עם עשיו, ויעקב היה צריך להתחתן עם עם רחל, ולאה הייתה צריכה להתחתן עם עשיו הרשע, ולהביא ממנו אנשים עובדי עבודה זרה. ראה הקדוש ברוך הוא שהייתה עתידה להוציא בנים רשעים עובדי זרה, ואלו הם יהורם, אחז, מנשה, אמון, יהויקים, צדקיהו. כבש מעינה, שראה שנתגנית בפני בעלה, מלשון גנאי, ושנאה, נטל לה הריון. הרי הוא דכתיב, ויפתח השם את רחמה, ויפתח את רחמה. דרך אגב, ויפתח את רחמה, וכי מאחר שלא הייתה עקרה, למה הוא צריך לומר ויפתח רחמה? היא לא הייתה עקרה, לאה לא הייתה עקרה. מלמד שנסתלקה תאוותה מפני שראתה שיעקב שונא אותה. אנחנו יודעים שהתאווה לילדים היא צריכה להיות מצד שניים. שנתכנס בפעם אחרת בנושא הזה. אנשים הולכים להביא ילדים, אז זה צריך להיות מלשון, איך אומרים, עינוג, רצון, להקים זרע. וכשהיה נזקק לה, לא היה לה שום תאווה. שום תאווה. לכן זה לא בא. לפי כך עשה הקדוש ברוך הוא עמה,
ובכל שעה ושעה שלא הייתה ראויה להתעבר, הייתה מתעברת. הרי הוא דכתיב, סומך השם לכל הנופלים. זה בסדר אליהו. ואם אין מתה אנוכי, כך אומרת רחל, שרצתה להביא ילדים. למה אמרה את זה? 4 כיום הם חשובים כמו מת. 1 העני, והסומה, ומצורע, וממי שאין לו בנים. 4 אנשים נחשבים מתים מלוכים, וכמו החיים שלהם לא חיים, השם רחם. מי שאין לו בנים, שנאמר, הבה לי בנים, ואם אין מתה אנוכי. דבר אחר, ואם אין מתה אנוכי, כשיראה אבי, שאיני יולדת, ממך, אבא שבשמיים הכוונה, שאתה צדיק יגרשני ממך, ויסיעני לאחר, כוונה פה גם ללבן. אבא שלי יראה שאין לי ילדים ממך, אז מה הוא יעשה? הוא יגרש אותי. הוא יגרש אותי ממך, יגיד לה, עזבי אותו, עזבי את יעקב, הוא לא יכול להביא לך ילדים. בואי נחתן אותך עם מישהו אחר שיכול להביא ילדים, אולי הוא עקר. זה מה שעושים היום, בנושא הזה שהרבה עושים בדיקות, עושים זה, עושים פה, אבל לא הכל מאת השם. לא יעזור שום דבר. ילדים זה מתנה. באיזה סוג של ילד? צדיק, רשע, זה גם מעשה של האדם. אם הכל עושים את זה, מכניסים דבר קדוש, זרע קדושים לגוף של אישה צדקת, יוצא צדיק באופן טבעי, אלא אם כן, הכל מלמעלה. ואם אין מתה אנוכי, כמו שאמר, שירי אבי שאיני יולדת מפאה, שאתה צדיק יגרשני מפאה, ויסיעני לאחר שהוא רשע, ואני מתה עמו בעולם הזה. אז הנה דרך. אז אישה שמביאה ילדים, שהם לא בדרך השם, ככה הוא כותב. ובעולם הזה יבואו רשעים בלי, אפילו שאני אתחתן, יהיו לי רשעים. לא שומרי שבת. אוכלי נדות, בועלי נדות. אוכלי נבלות. ועוד. פשע, זנות, כופרים. הכל. אז היא אומרת, לא שווה לי העולם הזה. תביני, אני רוצה משהו שיזכה אותי לעולם הבא. אם יש לי עכשיו העולם הזה, נותן לי שום דבר. זה כמו עץ רק. גדל, טוב, גודל, ואין בו שום פרי. או שהוא מביא פירות שנופלים מיד. ואז הוא אומר, לאחר שהוא רשע, ואני מתה עמו בעולם הזה, בעולם הבא. אני מתה עמו. אם היא מתחתנת עם אדם, אישה שמתחתנת עם אדם שאינו תלמיד חכם, יהודי כשר, שומר תורה ומצוות, הולך לבתי כנסת, יש לו יראת השם, ורק כל הזמן בהוללות וטיולים וריקודים וכל מיני גראווש וכל מיני קשקושים וקניונים ועוד. רואים את המאפיינים בבית, מה יש בבית. רואים. אם אין שם ספרי תורה ומזנון של ספרי תורה וקודש וזה, אין קדושה במקום. אין. על פי הבנה טבעית ולגיטימית. מה האדם מכניס לבית שלו? מה שהוא אוהב יותר. אחד שאוהב הרבה אורז, הוא יביא שק אורז. אחד שותה הרבה חלב, הוא יביא פרה לחצר. אני מביא דוגמאות ככה, קצת בהגזומה. אחד מביא, ירא את השם, מביא ספרי לימוד. לא לוקח במקום אחר. מביא ספרים, קדושה, לומד, פויסקים, הלכות, ש"ס, משניות. דיני תפילות, דיני שבת, דיני חגים, כל הדינים שהוא צריך, כל דבר. ואז נפתחים, והכל יש בבית, שפע. הקדוש ברוך הוא נותן עד פתח הדלת, כמו שהיה המן. הקדוש ברוך הוא מביא עד השולחן, על השולחן, לא עד פתח הדלת. עד פתח הדלת, מי שצריך לפתוח את הדלת כדי להביא את המן,
מאחורי הדלת, זה גם כן בעיה. השולחן היה מוצב על השולחן, המן היה מוצב על השולחן. לא יאומן כי יסופר. וככה זה דרגתו של צדיק. ככה יעקב, ויצא יעקב, וילך חרנה. זיווה, הדרה, לא יאומן. יושב אוהלים, אוהל לא נאמר אלו אוהלים, למד שהיה לו בית ספר למשנה, ובית ספר לתלמוד, ומי היו תלמידיו? כגון צופר הנעמתי וחבריו, בלדד וחבריו, אליפז וגליו, אליהו ורעיו. זאת אומרת, אנחנו זוכרים כשיעקב ירד למצרים, והוא לא ירד עד שלא הבטיח לו השם תרד, אל תדאג, אני אשמורך. הוא לא רצה לרדת, עד שלא התקין לו יוסף בנו בית מדרש, בתי תפילות, אחרת לא היה מגיע. וכאן התקין לו יעקב בתי מדרש, ישיבות, בתי כולל, לימודים, מקום תפילה, על ראשו של לבן הארמי. אז ככה שיעקב היה, איפה שהיה, לא עזב את השם, לא עזב את הקדוש ברוך הוא. אז איפה שהוא נמצא, צריך לדעת שהוא צריך להיות בסביבה מקודשת. אם הוא לא נמצא בסביבה מקודשת והולך להתארח, אפילו להתארח זה בעיה היום. נלמד את זה היום, שלהתארח ויש שם קושציות ואין שם קדושה. לא מספיק שעושים מעשר, ירח עלה, הפרשה. לא, קדושה. כי הנשמה היתרה של האדם נמצאת איתו בשבת, יורדת אליו. והיא תראה שאין קדושה, אין לימודים, אין זה תהילים, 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 בסדר, תהילים, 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 בסדר, תהילים, לא שזה לא בסדר, אבל אין קדושה, אין לימוד, אין חיות, אין זה, מה חייב? מה הם חייב? תלך למשפחה כזאת, אין שם, לא הולכים, תלך אפילו לאחי, אם הוא לא שומר תורה ואשתו לא ככה והולכת לו בצניעות, מה יש להיות שם? אסור להיות שם, אסור. פשוט אני רציתי לשבת. ואם אדם אפילו בבית שלו, להזמין אנשים מסביב, צריך להיות שהם תואמים איתו רוחנית. אחרת אוי ואבוי לו. הוא אומר מה? הקדוש ברוך הוא ירד אליו ויגיד לו, מה, עזבת אותי? מה קרה שבת? קצת התבלבלת? מה העניין? מה? למה שכחת אותי? למה אתה מתנהג רגיל? הם צריכים אורחים. מה שבעל הבית אומר עשה. לא, אל תזמין. אם לא זה על הדין מתק. אבל זה על אחריותך. אתה מפסיד את העולם הזה. אם את העולם הזה מפסיד, על אחת כמה וכמה העולם הבא. יזכירו לך. מי האורחים שאתה מזמין? אתה יודע שהם חלי שבת. מה, אתה תחזיר אותם בתשובה? מי אתה בכלל? תחזיר אותם בתשובה? תביא אותם ביום אחד, באמצע השבוע. תסביר להם, תעשה להם שיעור, תגיד להם, לא צריך לעשות שיעור. מה, תזמין אותם שבת שהם מכירים את האוכל ואת זה, מה אתה מזמין שבת? אפילו שזה בני משפחה, לצערנו הרב. עושים את זה בחוכמה, כמובן, בתבונה, זה נמנעים, מתחמקים, לא רוצה, אל תבוא, לא, בצורה חכמה, כמובן. למה? בסוף ילך חשבון עם הקדוש ברוך הוא. וכי מה חשבנו? וייתן לך אלוקים, ייתן ויחזור וייתן לך ברכות, וייתן לך כבשיהן, וייתן לך שלך, וייתן לך של אביך ושל אחיך, וייתן לך אלוקים, אם יש לך מעשים, ייתן לך, ואם לאו, לא ייתן לך. ככה כותב, תנו דבי אליהו, כותב לנו במפורש את הדברים האלה. וכשבא לברך את עשיו, לא הזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא. משל לסוחר שקנה 2 כלים של כסף. אחד ב10 זהובים מאדם אחד, ואחד ב200 זהובים מאדם אחר.
לבעל 10 זהובים פרע מיד, ולבעל 200 זהובים עקבו לאכול ולשתות מפני ששכרו מרובה. הוא אומר לו, הבאת לי משהו בזה, זה שב איתי יותר. ככה אדם שהוא מזמין, הוא אומר, אני רוצה שתשב איתי יותר זמן, זה שנותן לי יותר, הכוונה לא יותר דברים, יותר קדושה, יותר תפילה, יותר לימוד, יותר יראת שמיים, אני אשב איתו כל החיים. אבל אדם שנותן לי רק זמנים ככה, בשביל קידוש בבוקר, או לקרוא מעלון בערב, או במקום ספר יפתח וילמד וזה, מה זה ייתן לי? אני לא צריך. זה זמן קצר, אלא. לא צריך שבת שלמה. יש חשבונות עם הקדוש ברוך הוא, השם ירחם. לכן הוא אומר, בנושא של השבת, שהיא מתקשרת אלינו בסייעתא דשמיא, השבת שהיא מתקשרת אלינו, הרמב"ם כותב לנו על נושא של קדושת השבת. למעשה זה המפתח לכל הדברים שאנחנו רוצים. זה המפתח. עוד היא ביני וביניכם 7 ימים, וביום השביעי שבת ויהי נפש. הקדוש ברוך הוא אפילו שובת. וכשאומרים את הקידוש, אות ביני וביניכם, זה ההסכם, זה החוזה שלי ושלך, השבת. אם אין לנו את השבת בחוזה, לא שייך. שאני אתן לך את מלוא הפרנסה, העושר, הבריאות, הזיווג. אנחנו יודעים שאנשים יש להם בעיה רפואית, אז הם הולכים לפלוני אלמוני, הוא אומר להם סגולה, תעשו כדי שיתרפא, תעשו כך, תרופות, איזו תרופה, איזה זה, תגידו ככה, תכין 40 יום. ויש כאלה שרוצים זיווג, אז נותנים להם, הולכים לרב פלוני, הוא אומר להם תלכו לכנרת, תעברו אותה הלוך חצות, זה יקרוע כמו קריעת ים סוף. ועוד כל מיני דברים כאלה נוספים. אבל זה בתנאי, תנאי אחד, שבת. הכל טוב ויפה, כל מה שתעשה. זה כמו שהאדם הולך לקנות רכב, אבל אין מנוע. תשים משאבת מים, משאבת דלק, ברקסים טובים, רדיאטור, הכל, הכל. פנסים צבעוניים, גלגלי טייר מיוחדים, חבל על הזמן. הכל, תשים מערכות בפנים. אבל כשתרצה להניע, תהיה לך בעיה. אתה תצטרך לעשות 2 חורים, חור גדול ברצפה של הזה מול הנהג, ולסחוב את האוטו עם הרגליים. שיראו כאילו האוטו נוסע. כל הסגולות שהאדם ירצה, במיוחד עכשיו שנושא של הזיווג, אם אין יראת שמיים במקום, שבת לא ילך. אנשים חושבים שיבואו לבית כנסת בשבת, יגידו, ישמעו איזושהי תפילה. בערב ובבוקר כבר קשה לקום, לא באים. או שהולכים לחפשים בית כנסת שהם מתחילים להתפלל ב-10-11. לא שזה פסול, אבל תפילת הנץ, להשכים לקדוש ברוך הוא. ויש עניין של סגולה גם לומר פרשת העקידה, ועל זה אנחנו נדבר עוד מעט. אבל השבת היא מעיקרה של הדברים, לא שהוא הולך רק בשבת בגד זה, לא. השבת זה רק הבונוס הגדול. זה המתנה הכי נבחרת מכל. אנשים כאלה שעובדים כל השבוע בשביל השבת.
ויש כאלה עושים את השבת, מחכים במוצאי שבת שיתחיל השבוע. אז תלוי. מי עשיו? מי יעקב? מי צדיק? מי רשע? צדיק מכין את עצמו, היום אומרים אצלנו ביידיש, יום אל-ג'ומעה. כבר יום חמישי. עד יום חמישי אתה צריך בערב שהמצרכים כל יהיה אצלך. למה? איך אתה מקבל את השבת? אתה עומד עם ידיים פתוחות, בואי שבת, קבלת שבת, איך אתה מקבל אותה? זה רק אחרי שהכל מוכן. אחרי שהכל מוכן. זה לא מוכן, פגרק. אתה בבעיה. בסוף נשארת כי במגניב. והוא אומר פה, הרמב"ם, בנושא שבת, קצת מענייני השבת שאומר לנו הרמב"ם. מצוות עשה מן התורה לקדש את יום השבת, נגיד עכשיו עניינים של לקדש, עניין של קדושת השבת, מה אומר לנו הרמב"ם, רבי משה בן מימון, מצוות עשה מן התורה לקדש את יום השבת בדברים, שנאמר זכור את יום השבת לקדשו, כלומר, זוכרהו זכירת שבח וקידוש, מתחילים הקידוש, יש כאלה שעושים את הקידוש, גמרו, רצו לשלט, טיק טק, נגמרה השבת, זהו. אם הוא חושב שהשבת אחרי הקידוש נגמר, זהו. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא בא לקידוש, שמע, ראה זה, הקדוש ברוך הוא נעלמה השכינה, המלאכים ברחו. אנחנו יודעים שבת זה נשמה תירה, נשמה תירה, אנחנו מתקנים, יורדים חלקיקי הנשמות שהם מתקנו, מתוקנים, כדי לתקן, יחד עם הנשמה שלנו שנמצא עכשיו. הרי הנשמה היא מחולקת, בחלקים בה. אז חלק אחד שנתקן עולה, חלק אחד שלא יתקן, צריך לתקן. כלומר, זוכרהו זכירת שבת בקידוש, וצריך לזוכרהו בכניסתו וביציאתו. כניסת שבת בקידוש, ויציאת השבת בקידוש. בכניסתו בקידוש היום וביציאתו בהבדלה. וזהו נוסח קידוש היום, ברוך אתה השם אלוקינו זה וכו' וכו', רצה גם באהבה ורצון עלינו זה גרום אחר. וזה נוסח ההבדלה, ברוך אתה השם, מבדיל בין קודש לחול ובין עול החול. עיקר הקידוש בלילה, זה אפשר למצוא את הנוסחים בסידורים, לא נעריך את זה. עיקר הקידוש בלילה, אם לא קידש בלילה בין בשוגג, בין במזיד, ישמעו אלה שלגבי שבת, שרוצים לקדש את השבת ולהיות ערכה. וזה הצלחה גם לזיווגים, גם לרפואה, גם לבנים, גם זרע חי וקיימה, ועוד ועוד, הרבה דברים. ולהצלחה, לפרנסה, הפרנסה היא באה, ידוע מלמעלה. הקדוש ברוך הוא מרוז אותה, לא אנשים מחפשים את הפרנסה. עיקר הקידוש בלילה, אם לא קידש בלילה בין בשוגג, בין במזיד, מקדש והולך כל היום כולו. ואם לא הבדיל בלילה, מבדיל מחרת, הוא מבדיל והולך עד סוף היום, עד סוף יום שלישי. אבל אינו מברך על האור, אלא בליל מוצאי שבת, מדברים על הבדלה. אסור לאדם לאכול או לשתות יין, ושקידש היום עד שיקדש. וכן מי שיצא היום, לא עושים פה היום דורנו, לפעמים יש מקומות, השם רחם, שאין להם את הנושא הזה, אין מי שמורי במקום, בית הכנסת או במקומות אחרים כאלה ואחרים. אסור לאדם לאכול או לשתות יין מי שקידש היום עד שיקדש. וכן מי שיצא היום, אסור לו להתחיל לאכול, לשתות, לעשות מלאכה או לטעום. כלום, עד שיבדיל ולשתות מים, לשתות מים מותר, חוץ ממים. שכח, או עבר ואכל ושתה קודם שקידש או קודם, שיבדיל, הרי זה מקדש ומבדיל אחר שאכל. בדברי סופרים, לקדש על היין ולהבדיל על היין. ואף על פי שהבדיל בתפילה, צריך להבדיל על כוס, גם בבית. ומאחר שיבדיל ויאמר בין קודש לחול, מותר לו לעשות מלאכה
אף על פי שלא הבדיל על הכוס. זאת אומרת, במוצאי שבת הכוונה, ההבדלה. אם הוא אמר המבדיל בין קודש לחול, ברך כמובן, המבדיל בין קודש לחול ובין לחול שלך ישראל בהם ובין שביעי למעשה, ברוך אתה השם, המבדיל בין קודש לחול. ואז הוא יכול לעשות מלאכה, אבל מן הראוי, איזו חכם רוצה שהקדוש ברוך הוא ילווהו בדברים טובים, בהצלחה מרובה, אז מקדש בתחילת השבת, ומקדש בהבדלת השבת, בסוף השבת. אין קידוש אלא במקום סעודה. כיצד לא יקדש בבית זה ויאכל בבית אחר? אבל אם קידש בזווית זו, אוכל בזווית שנייה. זאת אומרת, אם הוא אפילו בזווית של החדר, בזווית של הבית, כתוב של הבית. אבל אם הבית שלו יחידה אחת, בכל מיני זה, רצו לקדש באזור שהנרות נמצאים שם. אבל אם קידש בזווית זו, אוכל בזווית שנייה. למה מקדשים בבית הכנסת? מפני אם יש אורחים, אם יש איזשהו עניין, כדי שהם אוכלים, כדי שיאכלו פת, או לברך מזונות, או זה, בני האורחים שאוכלים ושותים שם. היה מתאווה לפת יותר מן היין, או שלא היה לו יין, הרי זה נוטל ידיו תחילה ומברך המוציא, ומקדש על הפת. אם אין לו יין, יא רחמתה. אבל יעשה את ההשתדלות למצוא, אם יש לו שכנים, שהוא שכונה דתית, חרדית, זה לא בעיה, יש לו קשרים, אז הוא יכול לעשות את זה. סליחה, רבי סעדיה, הוא יכול לבקש יין, יחליף, ילווהו, וישיב לו, ולאחר זה. או שיבקש, זה לא בושה. כדי שיוכל לקדש. היה מתאווה לפת יותר מן היין, מברך המוציא מקדש ואחר מוציא, ואין מבדילין על הפת אלא על הכוס. זה מה שהוא אומר. מי שנתכוון לקדש על היין בליל שבת, ושכח ונטל ידיו קודם שיקדש, הרי זה מקדש על הפת. ואינו מקדש על היין, אחר שנטל ידיו לסעודה. ומצווה לברך על היין ביום השבת, קודם שיסעוד סעודה שנייה. והרי זהו הנקרא קידושה רבה. מברך בורא פרי הגפן בלבד ושותה, ואחר כך יטול ידיו ויסעוד, ואסור לו לאדם שיטעום כלום קודם שיקדש. וגם קידוש זה לא יהיה אלא במקום סעודה, רק במקום שהוא סועד. אם הוא הולך בפינה הזאת, אז שיהיה בפינה הזאת. יש לו לאדם לקדש על הכוס ערב שבת מבעוד יום. יש עניין, תלמדו, אנחנו, אבותינו הקדושים, אנחנו מדברים אולי בתקופות שלא היה חשמל. וחששו שיגיעו הבית ויש חושך. אז אולי הדברים אולי השתנו, אבל זה ההלכה מה שהרמב"ם אומר, ועל זה צריך לבדוק כל אחד ורבו בנושא הזה. הכוס, יש לו לאדם לקדש על הכוס ערב שבת מבעוד יום, רצו להקדים, לא לאחר, אפילו החזן נותן ניגונים וקשקושים וסתם, ויודע שערב שבת אנשים רוצים לאכול וישנים, חבל, יש הרבה אנשים שהם עובדים קשה. אז להאיץ את הנושא הזה של התפילה, וכמה שפחות, יש כאלה שלא עושים דרשות בערב שבת, יש כאלה שעושים 2-3 דקות כדי להכניס דברים לשבת, לרוח, כי אנשים לא תמיד נמצאים בקדושה כל השבוע. אז לכן, אז אומרים 2-3-4 דקות טיק טק, מקצר בענייני דיומא, או העניין שרוצים לדבר עליו, אם זה חג, או שזה משהו ענייני שצריך לדבר, אם זה חתנים, אם זה, או זה בר מצווה, כל אחד לעניינו של דבר, אבל בקצרה, ממש, כדי לא להטריח את הציבור. אף על פי שלא נכנסה השבת. זה דבר מיוחד. יש לו לאדם, חזר על זה, יש לו לאדם לקדש על הכוס ערב שבת מבעוד יום. אף על פי שלא נכנסה השבת, וכן מבדיל על הכוס מבעוד יום. אף על פי שעדיין היא שבת. שמצוות זכירה לאומרה בין בשעות כניסתו ויציאתו
בין קודם לשעה זו כמעט, ככה אומר רבם, יש כאלה שחולקים בנושא הזה. יש כאלה אומרים אחרת, יש כאלה שאומרים קרוב, יש כאלה שעושים כל מיני דברים, אבל אלה דברים שצריך להרחיב עליהם, זה מורכב וצריך לימוד מסביב בנושא הזה. בכל אופן, אם אדם זה, יש שיעשה, אצלנו התימנים נוהגים להקדים את התפילה קצת, להקדים, כדי לעשות השעת הזה. אבל יא רחמתה, אנחנו יודעים, אם נאבד, יש לנו דור צעיר, שהם באים לא בדיוק לפני ולפנים. אז הולכים יחד עם הזה, אבל שהכל יהיה בקדושה. כמובן ברוח טובה, ויש שם מורי, צריך לעשות את זה באיזון, ולדעת שהדור הצעיר שלו יפסיד. הגיעו אנשים כבר הגיעו לחודות יגעת קלוב, או נכנסו שם צעירים, ורוב הרבה צעירים, וזה ילדים של המשפחות שנמצאים בית כנסת. אז צריך לעשות חשבון נפש, מה הכדאיות פה, ואם יש לדוש בזה, לא מה הקהל רוצה. המבוגרים רוצים מהר לישון, זה נכון. אבל יש גם דור צעיר, צריך להתחשב בזה. על כל לשון צריך לעשות שאלת פוסק בנושא הזה, לערב אותו ולהגיד לענות על פן לבעיה, והוא ייכנס לעובי הבעיה ולבדוק את כל הנתונים מסביב. והחכם עיניו בראשו. לכן עושים שאלת, למרות מי שהיה אוכל בערב שבת וקידש עליו היום, והוא בתוך הסעודה, פורס מפה על השולחן ומקדש וגומר סעודתו. ואחר כך מברך ברכת המזון. היה אוכל בשבת ויצא השבת, והוא בתוך סעודתו, גומר סעודתו ונוטל ידיו, ומברך ברכת המזון על הכוס. ואחר כך מבדיל עליו, ואם היה בתוך השתייה פוסק, הוא מבדיל ואחר כך חוזר לשתייתו. דוגמה אצלי, משתדלים לעשות במקום ברוך השם, ונסים לסיים את התפילה, למרות שיש שם 2-3 דקות, שאומר שם אחד מהחומים, ואומרים דברים ברוך השם בערב שבת, ולאחר מכן אנחנו הולכים לעשות את הסעודה, שבת, אוכלים, וכשעה, היום שזה חורף היום, אז יוצאים חזרה לשיעור, שיעור של שעה, שעה וחצי, לשמוע דברי תורה קדושה, וברוך השם חוזרים הבית, לג'על קצת ביידיש זה לג'על, זאת אומרת לאכול כל מיני ברכה פה ברכה שם, וכמובן צריך להזדרז לא להאריך את זה, ללכת לנום, ברוך השם, ואנחנו קמים בחצות לילה, 2:30, 3, וקמים מלימוד. איזה עניין גדול מאוד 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 לנצל את הדברים, לימוד בשבת. אומרים שבת היא תענוג, זה לא אומר שצריך לישון כל השבת, אבל אדם יעשה, ילמד, כי הנשמה יתרה איזה זכויות על כל אות שהוא לומד בספר שיש בו עניין של קדושה, רמב"ם, מנורו, מדרשים, וכל מיני דברים כאלה, ספר עמשי תורה, פרשנויות ועוד ועוד על הפרשה, ועוד אם זה חגים וכו', מקבל שכר פי 1000 מאשר ביום רגיל. לכן לא לעשות את אותו השבת בלימוד, כי ללכת לישון זה בסדר, כל אחד בחוכמה, בתבונה ובדעת. לכן הוא אומר, היה אוכל וגמר אכילתו עם כניסת שבת, מברך ברכת המזון תחילה, ואחר כך מקדש על כוס שני. ולא יברך ויקדש על כוס אחד, שאין עושים 2 מצוות בכוס אחד, שמצוות קידוש ומצוות ברכת המזון, 2 מצוות של תורה הן דאורייתא. ברכת המזון היא דאורייתא. אני מתייחס אליה לפי הדברים שצריך. בסייעתא דשמיא, ברוך השם, שאנחנו אומרים את הדברים בסייעתא דשמיא להצלחת האנשים שאני אזכיר,
קדם יחיאל, חיים אורן, אופיר, נכדי, מרדכי לעקיבא, אסתר איילת, אהרון. בכלל עם ישראל, בעזרת השם, להצלחה, פרנסה, לזיווגים, זיווגים קדושים. בוא, חשוב לחפש בת קדושים, זה מאוד חשוב. אוי ואבוי, צריך לדעת איך אומרים שהחופה והזה יהיו בקדושה וזה, זה התנאים, אם לא, לא שייך. אחרת השם רחם, זה לא יעשה, יחזיק מעמד. איפה שאין קדושה, כזה ברוך הוא לא נמצא, פשוט מאוד, פשוט מאוד. לכן נאמר, מודה אני לפניך השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, ששמת חלקי עם יושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי עם יושבי קרנות, שאני משכים והם משכימים, אני משכים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים, אני עמל והם עמלים, אני עמל ומקבל שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אני רץ והם רצים, אני רץ לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת שנאמר ואתה אלוקים, תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, ואני אפתח בך. גם ברכה לצופים, ברוך השם, כל אחד ואחד, אם זה לפרנסה, אם זה לבריאות, אם זה לזיווג, אם זה לקדושה, בכל הברכות האמורות בתורה, השם יזכה אתכם, יזכה את כולם ואותנו לשוב בתשובה. כל יום של היום, לצערנו, אנחנו נמצאים בתקופה לא כל כך משמחת, רואים את הדברים, אבל לזכור דבר אחד, שהכל נעשה מלמעלה. מיש מחליט, החלטות, פה, שם, לא משנה, פוליטי, מדיני, זה לא זז גרגיר אחד בעולם. ללא הקדוש ברוך הוא. לא יזוז. אם אדם אפילו שיש לו קצת לא כל כך טוב, או יש לו פחות טוב, יברך את השם, ויגיד, אבא שבשמיים, אני מקבל עליי את הדברים האלה, אוהב אותך, אני יודע שהמעשים או הדברים שאני קיבלתי על עצמי, שבאו עליי, זה הכל ממך ואני מקבל אותם בשמחה, ומודה לך רק מה, תן לי לשוב בתשובה כדי שהם ירדו ממני, ולא ישובו אליי, בעזרת השם. וזה לכל דבר. לצערנו הרבים, לא רק הזוגות שהם נפרדים, לצערנו הרב, הרבה זוגות, אלא המשפחות מסביב. ההורים בראש הראשונה, צער גדול, לא משנה עכשיו מי צודק, מי לא צודק. צער גדול ונורא שההורים נכנסים להם, וזה יכול להביא למשברים. ועוד יותר אם יש ילדים בזוג הזה, שנפרד, מתגרש, אז לא יודעים איזה השלכות קשות מאוד. שהילדים יהיו גדלים, הם יהיו במערכות לימוד, וזה בא רק עם אמא, וזה רק בא עם אבא, וידעות הזה, והחיבורים לא יהיו כל כך כשרים או טובים, בגלל חששות, זה אין לו אבא, זה אין לו אמא, זה ההורים מפונים, לא צריך משפחה כזאת, ועוד כל מיני סיבות. לכן, במחשבה תחילה, גם, לכן, לעשות שאלת פוסק, בכל נושא, וטוב הכי חכם, ללמוד את התורה ולדעת את הדינים, בג'מרו, בפוסקים, בש"ס, יש הרבה, ברוך השם, לעיין שם. אדם שהולך להתחתן, גם אישה, צריכה לדעת לקראת מה. אומרים בצרפתית מיזנפלס, זאת אומרת, תחנה מוקדמת, לא, תכין, לפני שאתה יוצא לדייטים, מפגשים, לזוגיות, למפגשים, אז מאוד חשוב להכין רקע, מה תפקיד האישה, מה תפקיד הגבר. כמובן, אנחנו מדברים על בבית שהוא תורני, אני לא מדבר על נושא של בית חילוני, גם בבית חילוני צריך לדעת להכין את עצמו לקראת מה הוא הולך, מה היהודי צריך לעשות. ואם באים מוכנים, בדרך כלל,
וכל אחד יודע את תפקידו, וכל אחד יודע מה הייעוד שלו, ומה התוצאות ומה ההשלכות, אז הוא צריך לדעת שהוא הולך להתחבר, לעשות את תפקידו, תפקיד חשוב מאוד של פריה ורבייה. היהודי, שם רחם, זה לעומת אלה שמביאים אנשים גויים ועושים להם גיורים, והיום עושים גיור בלי כסף, ככה, יש פרסום כזה שעושים כל מיני, לא נסתכל זה או אחר, לא עולה כסף, לא עולה, יאללה, עיקר היה חותמת, וזה לימוד, נעשות לך קורס, זה קורס חשבשבת, כזה, השם מרחם, לכן התוצאות הרסניות, להיזהר מניסויים כאלה, לבדוק היטב. אנחנו יודעים שהגיור הנכון זה על פי תורת משה, אורתודוקסי, תורני, על פי היהדות, בדין של גדולי דור, ומה שצריך לעשות, וזה הדבר הכי חשוב. בעזרת השם שנתבשר בבשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן. ברוכים תהיו להשם, בסייעתא דשמיא, אמן אמן.